שלום, ברוכים הבאים לשפקמן ספורט סיסטם. היום נלמד לעשות מסל-אפ, או בשמו העברי, עליית כוח. לפני שנתחיל לעשות את זה, אתם צריכים לדעת שדרישות הבסיס בשביל לפחות להצליח לעשות מסל-אפ אחד, זה לעשות 10 עליות מתח רגילות. זה דרישות הבסיס. אז מי שעדיין לא עושה 10 עליות מתח רגילות, אז שימשיך להתאמן ואחר כך יצפה בקליפ, ואני מבטיח לכם שתוך 10 דקות הוא יצליח לעשות את המסל-אפ הראשון שלו. אם כן, איך עושים מסל-אפ? קודם כל נתחיל מהטעות הכי בסיסית. הטעות הבסיסית של אנשים שמנסים להתאמן על המסל-אפ זה שהם מנסים לעשות את העליית כוח שהם במצב של מתח רגיל. את המסל-אפ הראשון שלכם במצב הזה אתם לא תצליחו בשלבים הראשונים, אולי יותר מאוחר שהשרירים שלכם יהיו חזקים מספיק. אבל בשביל להתחיל להתאמן על מסל-אפ כמו שצריך, צריך להבין שמההתחלה מסל-אפ. מפה, מהמצב הזה, אתם לא תצליחו. אם כן, איך עושים מסל-אפ? תקשיבו לשלבים, זה נורא פשוט. השלב הראשון נקרא ליצור מומנטום. השלב השני נקרא, אני קורא לו שלב ההמראה האלכסונית, ואתם תכף תבינו למה אני מתכוון. השלב השלישי והכי חשוב הוא בפרק כף היד. מה שאומר שאחרי שלב ההמראה, מה שאני צריך לעשות זה לסובב על העמוד את שורש כף היד. עכשיו בואו נחלק את זה. השלב הראשוני הוא ליצור את המומנטום. איך אני יוצר מומנטום? קודם כל את המתח אני מחזיק ככה ולא ככה. מחזיק שהבויד נמצאת מתחת. יצירת מומנטום תתבצע באופן הכי פשוט. אני מתנדנד ומתחיל להכין את עצמי לקראת ההמראה. עכשיו, זוכרים שדיברנו מקודם שאם תנסו לעבוד ככה למסל-אפ לא תצליחו? זה בדיוק הנקודה של שלב ההמראה. אחרי שאני יוצר את המומנטום, כשאני עובר פלוס מינוס, שאני נמצא פה, מה שאני צריך לעשות ולדמיין בראש זה שאני עושה את המתח, אבל אני מרים את עצמי כלפי הכיוון הזה. כלומר, אני עושה את המתח ומרחיק את החזה שלי כמה שיותר מהמתח. אני אעשה את זה בלי לעשות את הביצוע, כלומר אני יוצא מומנטום ואני לוחף את עצמי לפה ומרים את עצמי כמה שיותר גבוה. זה שלב ההמראה. אחרי שאני עושה את שלב ההמראה, הדבר הכי חשוב הוא לסובב את פרק כף היד. בואו נחלק את השלבים. אני יוצר מומנטום, שאני עובר, אני מגיע לפה ואז מסובב את שורש כף היד. בואו נעשה דוגמה איך זה נראה. עכשיו, אחרי שהגענו למצב הזה, החלק הבא הוא הרבה יותר פשוט, כי אני פשוט ממשיך את המומנטום. אני יורד. מומנטום, עלייה. עלייה. תודה שצפיתם בי. לסיכום, יוצר מומנטום. אני עושה את המתח, שאני לא מרים את עצמי ככה. אני מרים את עצמי לשם. אני מדמיין שאני הולך אלכסון. ושהחזה שלי למעלה, מה שאני עושה, פשוט הופך את הידיים. יוצר מומנטום, המראה, ומסתובב. בהצלחה חבר'ה.